אבל הגענו למצב כזה שלי, למרות שאני הייתי ילדה, נמאס לי החיים. אני רציתי למות, ממש למות. בכיתי, נמאס לי, מה, איזה חיים. מי שלנו? אף אחד לא שלנו. אין לנו איפה להיות. בינתיים חזרנו שוב לגויים שתמיד אהבו אותנו. בכל זאת קצת רחמו עלינו. ועם מה שהם יוכלו עזרו לנו. כמו אבא שלי לא היה להיות עם הרבה. הוא היה אומר, הרבה זה לא טוב. אתם הסתדרתם? אנחנו הסתדרנו. אנחנו בכל זאת, זה האח של אמא שלי, היה דוד, הוא היה חייט. היה שם עוד בן אדם שלא הכרתי, אבל הכרתי אותו, וזה שאנחנו ביחד. בן אדם עם 3 ילדים. 3 ילדים היו מחולקים אצל כל מיני פולנים. והוא, הדוד שלי ביקש ממנו, אולי תלמד קצת לתפור, ואני אחזיק אותך בתור עוזר. הוא לא התנגד, היה מרוצה. אז היינו 4 אנשים. אבא שלי, אני והדוד והאיש הזה. והגויים, הם היו קונים בדים בעיר, מביאים, והדוד שלי היה תופר להם חליפות, היה חייט טוב. הוא היה עוזר, ופתאום הופיע עוד יהודי. היהודי, אבא שלי אמר, הוא צרה. למה הוא צרה? הוא מדבר יותר מדי. ואני לא יודעת באיזשהו שלב שאני לא יכולה להגיד, שכל הזמן יש לי חשד שהוא דיבר יותר מדי וככה זה הגיע. אני בזמנו הייתי אצל איזה גויה, טיפלתי באיזה ילד, תינוק. גויה טובה, מאוד קיבלה אותי יפה לפעמים. והדוד שלי תפר שמה. הוא תפר חליפה. והיה שקט, כל אחד ישבנו ואכלנו ארוחת ערב, ובאמת הכל היה מכובד. דופקים בדלת, נכנסים 3... זה לא משטרה, זה אנשים... אנשים פולנים שלא אהבו יהודים. עם מעילים ירוקים כאלה, כבדים. ושמים על כל אחת את היד. אני באיזשהו שלב ברחתי. הצלחתי לברוח. ורצתי. הם גם ירו אחריי. אבל אני בזיגזגים רצתי. ונעצרתי. כשנעצרתי, הסתכלתי איפה אני. פה גר זה, פה גר זה. אני שם הכל הכרתי. היה היהודי הזה, ואני הייתי וטיפלתי פה בילד, ופתאום דפקו בדלת, הנה זאת הדלת. הילד, קצת את זה? זה אותה הדלת, בו הילד. כשהם דפקו והתחילו לבדוק, אז אני פתחתי את הדלת ומכאן ברחתי עד הסוף. כשהדוד שלי נהרג בשביל יהודי שמסרו מעוטפות כל הדברים שלו, והוא בא לקמפניאצקה וביקש את הדברים שלו. אז הם התרכזו, באו בלילה והוציאו את הדוד שלי ואת האבא של דודי, את היהודי הזה, והגבול. בבקשה, שבא. ורצתי לאבא. הלכתי בחזרה, וידעתי איפה אבא נמצא. אבא שלי לא רצה להיות איתנו. תמיד, כשאנחנו היינו 4, הוא היה 5, הוא תמיד ברח. הלך לגויה אחרת. ואני ידעתי שהוא שם באיזה
אלומת קש, אמרת טוב? אלומת קש, הוא שוכב שמה, ואני ככה בודקת איפה פה זה מתחיל, ואני מכניסה, תתה, קימה אוריסקחה, אבא תבוא עכשיו, כבר, עכשיו, אחרת יהרגו אותך. זאת אמרתי ביידיש. והוצאתי את אבא שלי, אמרתי לו, אבא, אל תשאל אותי כלום, רק תרוץ. רצנו, רחוק. בשלג. וזה היה שלג, משלג רואים. אחר כך נשכבנו על יד עץ, כן שלג, לא שלג, נשכבנו. סיפרה אחר כך הגויה, היא ראתה שאנחנו בורחים דרך החלון, היא לא יצאה, היא הייתה אישה חכמה מאוד. ובאו עם הקלשונים, לקחו בקש. אבל אני כבר ראיתי עם אבא שלי רחוק מאוד. וככה הצלחתי להציל את אבא שלי.